כשאתם יוצאים מכאן, אל תחששו לפעול למימוש התוכניות שלכם. תהיו עצמאים. אל תחכו לפתרונות מהשלטון, ואל תחששו מחריגה ממקובלות אם הן לא נראות לכם ראויות. לא פחות חשוב, לא לייצר ולא להיתקע בשל חשש מאי הצלחה. גם כישלון, ככל שהוא כאב, הוא בית ספר, ואין יזם שלא חווה אותו. הטקס הזה הוא גם בעל משמעות לנו כעיר וכחברה שמקבלת איתכם כוח איכותי, ערכי ובעל חזון. כוח שמהווה תרומה משמעותית לכל היבטי החיים שלנו כאן במדינת ישראל. אני מתבוננת 4 שנים לאחור, לחברים שהכרתי בשבוע ההיכרות. לא האמנתי שאלה יהיו חבריי הטובים ביותר. אלו שיעברו איתי כל חוויה ומכשול, אלו שיקימו מיזמים חדשים, שיעזרו זה לזה ללימודים למבחן, שיקחו על עצמם אחריות חברתית כלשהי, תוך אמונה אמיתית בשינוי. אלו שיפרצו גבולות, ירוצו למרחקים, יחשבו בצורה חדשנית, יהיו רגישים וערים לזולת. כל אלו זה אתם. זה אנחנו. מכוח ומסמכות הוועדה האקדמית העליונה, הנני מכריז בזאת, כי הנכם בוגרי ומוסמכי המרכז הבינתחומי. העיפו את הכובעים.